פעם שואלים אותי מה שלומם אם הן מבינות ולא מבינות ואני באמת חושבת על עצמי בתור אישה בוגרת מבוגרת מכמה <laughs> תארים בעבודה בטיפול אני לא יודעת אם אני מבינה מה קרה פה אז אני לא יכולה לצפות מילדות קטנות בנות שמונה חמש בשלוש להבין שמה, להבין את, את, את גודל האסון הזה שקרה והתרחש ולגבי התקשורת את יודעת הקמתי עמוד פייסבוק, אה, לשיחה לא עמוד זה קבוצה סגורה אבל מי שרוצה להצטרף הוא פשוט צריך לבקש אישור ולמלא שאלון עם חוקים מאוד ברורים מן הסתם, אה, לשכרה של דשה כי בעצם הרעיון היה במטרה הרעיון שלי ושל גאול החברה שלי וגם של דשה היה להנציח אותה ושיום אחד הבנות אה, ירצו לדעת מי זאת הייתה אימא שלהם והם יכירו אותה דרכנו הרי אנחנו אנחנו אלה שנספר להם על איזה אמאי ואיזה חברה היא הייתה ואיזה מה היא אהבה לעשות ומה היא לא אהבה לעשות הם יפנו לטיקטוק מאמינה לרשת שם אנשים אה, אה, הרבה פעמים מנסים לחפש דברים אז אנחנו רוצות להקים את זה קמנו את הקבוצה כדי שבאמת יהיה שם מידע על דשה אממה אני, אני רואה הרבה מאוד כתבות ותוכן בתוך, ה, בתוך הכתבות שהוא מאוד מדאיג אותי ואני רוצה לתת לך דוגמה שניסו לסקר את האירוע אז כתבו בכל מקום שאחד הילדות אה, התעוררה בלילה ודשה ניגשה אליה כדי להרדים אותה ואחרי שהרדימה אותה היא הלכה לסלון ואז היא ראתה את הרוצח, שהוא שותה ואז התפתח ביניהם ויכוח וכל מה שאנחנו כבר יודעים אה, לא צריך לחזור על זה ואני חוששת שיום אחד אחד הבנות אולי שלושתם יקראו את הקטע הזה ויגידו רגע אם לא הייתי מתעוררת אז זה לא היה קורה הרי זה דברים שאני רואה בטיפול שאנשים סוחבים שנים אשמות על דברים לא רציונליים לא הגיוניים אבל כדי להסביר לעצמם את הסיפור אז הם רוצות uh, לקחת אשמה על האירוע הרי אנחנו מכירות את זה גם בהקשר של נפגעות תקיפה מינית נשים קורבנות לאלימות במשפחה אנשים שבדו אנשים קרובים ואני נורא חוששת מזה כי ברור לי, ברור לי וברור לכולנו שהילדה לא אשמה במה שקרה ואני אשמח לשחרר אותה כבר מעכשיו מה, מהרגש, מהרגש הכל כך כבד הזה אבל מהדרך הזאת אני רוצה אולי לפנות לתקשורת ובאמת לבקש מהם את הטאצ' הזה של רגישות כשהם כותבים את התוכן של אותן כתבות שבטווח ארוך עלולות להיות מזיקות אני בעצמי נשאלתי על מה לא ראיתי ו ואיך פספסתי ושאלו אותי למה היא לא עזבה אותו כלומר האשמה הזאת כל הזמן זה שהוא ענן שחור ש שעובר בין כולנו כשבעצם יש פה אשם אחד שהוא, שהוא הרוצח הוא זה שהבאת שליטה הוא זה שלא ידע ללכת לטיפול כשהיה צריך הוא זה שיש לו בשליטה ודחפים הוא זה שראה לנכון או לא הבין איזה אסון ואיזה איזה טירוף וכמה כאב הוא הולך לייצר בכל כך הרבה אנשים קרובים ברגע שהוא, שהוא החליט לרצוח אותה עוד היה לו רגע להתחרט כשהיא בעצם לא עד הסוף נרצחה והוא ביצע את זה זה גם היה כתוב בתקשורת שהוא בעצם השלים את המשימה שלו כדי להיות בטוח ש שהוא רצח אותה כלומר הייתה לו אפילו הזדמנות באותו רגע לא, לא לעשות את זה הוא אשם לא אנחנו לא הילדות שלה אף אחד מאיתנו